עכשיו שווה בדיקה. אנחנו עוברים על פניהם כל יום כמעט, שוטפים את העיניים, ולפעמים נותנים להם לשכנע אותנו להיכנס לחנות ולקנות בה. מסתבר שיש הרבה משמעות לדרך שבה נראה חלון הראווה, יותר נכון איך הוא מעוצב, ומנחם הורוביץ יצא לגלות את הסודות שמאחורי חלונות הראווה. שלום לכם, יש כאלה שיציגו את הכל לראווה. יש כאלה שממש יגרו אתכם להיכנס. ויש מי שרוצה לספר לכם סיפור. על מה אני מדבר? על חלונות ראווה. יצאנו לבדוק, נשאר. אורן, מה שלומך? בסדר גמור מנחם, מה נשמע? אתה יכול לבוא שנייה? אני רוצה להבין, אתם מוכרים מחבטים פתאום בחלון שלכם? למעשה, מה שקורה בחלון הספציפי הזה, אנחנו מנסים ליצור אווירה של המשחקים האולימפיים. בהשראתו של המותג, שהוא בעצם מותג... ולכן יש פה גם את הגביעים האלה. בוודאי. ולמרות שאתם לא מוכרים את הפריטים האלה בתור החנות. נכון, אנחנו מייצרים סוג של אווירה. אנחנו מצפרים את הסיפור תוך כדי דקורציה. ובכך אנחנו מכניסים עניין לצופה שבעצם מתבונן מחוץ לחלון הראווה. אנחנו רשת שמוכרת ספרים, שהם בעצם אמצעי לחוות חוויות פנימיות באמצעות קריאה. חלונות הראווה שלנו מדברים בשפה מאוד דומה. גם הם מציגים איזשהו מעטפת שנותנת סיפור פנימי. בעולם הישן נטו להציג בחוץ כל סתר שהגיע חדש וחשבו שיעורר עניין אצל העוברים והשבים. עם הזמן הבינו שהאסופה של המון המון חזיתות של ספרים לא גורמת להדגשה של החלון, אלא בעצם לתשטוש שלו, ליצירה של טקסטורה ולא של איזושהי אמירה מגובשת. אני מסתכל, יש לי פה את הגברת הזאת עם הסמלת מיני. נכון. כאן אנחנו עם אישה עם סמלה כנראה לאירוע, ופה מאחורה פתאום זה ג'ינס ו... אנחנו לא מוכרים את הדברים האלה פה, אז איך אנחנו משלבים את הכל? אוקיי, זו שאלה מאוד מעניינת, בוא ניקח אותך צעד אחד קדימה. כן. כשאני מסתכל על כניסת חנות, יש את העניין של מעצבי חלונות ראווה, שנורא חשוב להסתכל על קומפוזיציה, תאורה ומיקום של הבובות. הכל צריך להיות במינון נורא נורא חד ומתוקתק. יחד עם זאת, אני לא רוצה להעמיס יותר מדי בפריטים ולהפחיד את הלקוח כאשר הוא מסתכל על חלון הראווה. שלום יואב. שלום מנחם, מה שלומך? בסדר גמור. אני מבין שהחורף הגיע ואתם בשיא האטרף? כן. מה זה? מסייעים? אנחנו מארגנים פה את הנושא של החלון ראווה כדי להתכונן עכשיו לעונה החדשה. עונת החורף. אני שמתי לב שכמעט כל סוגי הנעליים, כל הגדלים, כל הצורות, הכל נמצא פה בתוך בצמוד לחלון. נכון, כי כשאנחנו מארגנים חנות במגזר החילוני, המטרה שלנו של החלון ראווה או של התצוגה זה להכניס את הלקוח פנימה. במגזר החרדי, החלק גדול מהקנייה מתבצעת מראש, בעין. למעשה, אפשר לראות ולהתרשם מהנעליים גם במהלך תוך שבוע. כלומר, היא ראתה כבר את הנעל, היא כבר החליטה, היא התלבטה בין שתיים, ועכשיו היא בעצם באה לראות איזה נעל באמת מתאימה לה, איזה נעל נראית טוב. למה שאת עושים לי פה שורה ארוכה מאוד של אותם פריטים, שאדם בא ואומר, אני רוצה את החולצה הזו, יש לך במידה שלי נכנס פנימה. זה לא מושך יותר? אני מאוד מאמין שלס יזמור. כאשר אנחנו מעצימים את אווירת השוק של הפריטים בחלון הראווה, אז זה לא חלון, הוא לא מייצג לי שום סיפור. חלון הראווה תפקידו ליצור עניין וגירוי ויזואלי ללקוחות שעוברים בחוץ. אני לא רוצה להציג חלון חנות בחלון הראווה. החלון הזה למשל מביע את ראש השנה בעיניי. יש בו את כל מיני סמלים שכולנו מכירים מהילדות. הפרחים האלה שאתם רואים פה מופיעים על שנות טובות. עיונים, סימן של שלום. בחרנו להציג אותם, יושבות על עיגול שהוא גם גלובוס, הוא גם כדור, הוא גם מעניין, והוא גם חג, משמע מסתובב. העומקים שיצרנו בחלון הזה מאפשרים לראות בכל שלב חלקים אחרים ממנו, ודורשים ממך להתעכב עוד שנייה. התנועה שקיימת בו גורמת לילדים להתבונן ולהתעכב עליו. להשתאות לנוכח מה שרואים. כשאני מתבונן פה על החנות הזאת, אני כמעט ולא רואה את האנשים שנמצאים בתוך החנות. זה חלק מתפיסת החיים או... זאת חלק מתפיסה, גם כשאנחנו בונים את החנות, אתה תראה שהדלת פה היא לא שקופה, היא אטומה, כי חלק מהעניין של חלק גדול מהתחומים של הקניות, אנחנו רוצים לתת פרטיות בזמן הקנייה. אנחנו למדנו עם השנים שכשחלון הוא טוב, לקוחות נכנסים לחנות להביע את דעתם עליו. דבר ראשון, מעבר לזה הם מתעניינים במוצרים שנמצאים בתוכו, כי המעטפת שיצרנו להם איכשהו מגדילה את ערכם. איך קוראים לבעל החנות? חיים. חיים! אהלן, מה שלומו? הכל בסדר? תהי למה אדם כמוך בעיר בני ברק צריך להשקיע בעיצוב חלון ראווה? בני ברק עדיין
עם כל ה... שזה חרדים, אבל הם מבינים טוב מאוד באופנה. כן. אתה עדיין צריך לתת ללקוחות את, ה... את הייצוב, את הנוחות ואת אווירת קנייה. אתה מרגיש שישנה עלייה במספר הנכנסים פנימה, מנשקים את המרזה נכנסי פנימה, אומר לך שלום רב חיים? העלייה בעיקר היא בקלות של הלקוח, בנוחות שלו, בקלות שהוא קונה נעל. אם פעם הייתי צריך להוציא לו 20 זוג עד שימצא נעל, עכשיו אני אומר לו, בבקשה, יש לך הכל מוצג בבירור, תבחר לך את הנעל שאתה רוצה, ואז יש לך את זה, אתה מקבל את זה, אתה מבקש ממוכרת. חברים יקרים, זה לא משנה אם זה בקנון יוקרתי או ברחוב חרדי. ישנה משמעות רבה מאוד לחלון הראווה, ובעיקר איך לגרות אותך להיכנס פנימה. זו אומנות של ממש.